כן, אתמול ביקרתי את המשפחה, פגשתי משפחה שאני לא צריך לספר לכל עם ישראל על האנרגיות ועל העוצמות של האמונה שיש למשפחה הזו. אני חושב שכולנו מרגישים, בעיקר אנחנו שומעים את קולה של עטייה, וחמרו לי אתמול בשבעה, קולה של יהודה, השם מקום דמו. אין ספק שאנחנו חייבים להמשיך או לחדש, הייתי אומר, את ההתיישבות בחומש, בפרט את הישיבה, או קודם כל את הישיבה, ועל גביה לחדש את ההתיישבות. ניסינו בעבר לא פעם לבטל את חוק ההתנתקות, לצערי זה לא צלח, אבל הגיע הזמן שנעשה את זה. אני חושב שכל דיבור על הרס או על פינויה של הישיבה בימים אלו, זה פשוט, אין לי מילים לתאר את הצער שזה יכול לגרום, את הפרס לטרור שזה יכול לעשות, ואסור לנו, אנחנו צריכים להוריד את זה חד משמעית מסדר היום. איפה אתה בנושא הזה של הוויכוח בין רע"מ לאיילת שקד? האיום הזה של רע"מ לפרוש מהקואליציה, יש בו משהו מן האמת, או שזה סתם איום סרק? אני כל פעם נהנה איך מצליחים להכיל ולהחיות את הדינמיקה הזו מחדש. איילת שקד שמושכת ימינה, ורע"מ עם התעתועים ובינתיים חולבים, ואנחנו מדווחים על עשרות מיליונים ומעל, כמדומני, 140 מיליון שקל שעוברים היום לפעילותה של רע"מ בצורות כאלו ואחרות. אני לא בטוח שאני דואג במספר, אבל אם אני זוכר, זה פחות או יותר המספר. אז אנחנו יודעים מה הממשלה הזו, אנחנו יודעים מה פניה של הממשלה הזו, ואנחנו יודעים מי השותפים בה. שותף בה, שותפה בה איילת שקד, ושותף בה גם כן חבר כנסת גנאים שהצטלם עם ראאד סלאח השבוע, לא בשבוע אחר, בשבוע לאחר פיגוע, שאנחנו יודעים מה מפעל חייו של ראאד סלאח. אז אלו פניה של הממשלה הזו. כל המשחקים האחרים, אני מסרב להיות שותף לקרנבל הזה. מי שרציני, שיבחר את הצד ושישים את הרגליים שלו ואת האצבעות שלו, בעיקר בצד הזה. עוד מילה שלך על הקורונה. אתה רואה את הוויכוח בתוך הממשלה בין השרים לדרג המקצועי של משרד הבריאות? איפה אתה בסיפור הזה? וכל הסיפור בעיקר על החיסון הילדים. אתה כן חיסנת את ילדיך? הנטייה שלי קודם כל באמת לאמץ את הקו של משרד הבריאות. אני יכול להגיד שבסוגיה של חיסון הילדים, סוגיה שבעיניי היא אינה פשוטה, אני חושב שכן, אני בשיח, אספר שאני כאן בשיח בעניין הזה מול אשתי, בעניין הזה אנחנו ממש דנים בימים אלו. אני חש שככל שאנחנו מתקרבים, מה שנקרא לגל הבא, אז כן צריך ללכת ולחסן את הילדים. אבל אני אומר, זה תהליך שמתנהל, מה שנקרא, בתוך ההתנהלות הזאת של הממשלה, הבלבול, הוויכוחים, כן קו סגול, כן לחזור בו. ואני כן יכול לומר, אנחנו התרענו בעניין הזה, התרענו כי על כך שהמנהיגות בקונסטלציה הפוליטית הנוכחית, הסטארט-אפ החדש שיש לנו, להיות ראש ממשלה עם 6 מנדטים, יכולה להשפיע בעיתות משבר על אופן תפקודה של הממשלה. אני לא חושב שזהו סיוע של המשבר, ובוא נאמר שמהמשבר הזה אני קצת פחות מוטרד מאשר ממשברים ביטחוניים אחרים, שבהם ראש ממשלה עם 6 מנדטים אמור לנהל את הממשלה הזו, אבל כן, אנחנו רואים את המציאות, אזרחי ישראל רואים איך הממשלה הזאת מנוהלת.